אלמוג, אתה רואה מה עושים לפלדשטיין? אני אישית מכיר את האיש. ברור שהוא פעל רק ממניע. מי שמכיר אותו יודע, מכירים את אלי. אנחנו לא מחדשים למי שמכיר אותו שום דבר. לוקחים אדם, וגם את איש המילואים, ולצורך פוליטי פשוט גומרים אותם. תשמע, חקירה פוליטית, חקירה מפחידה, אתה יודע, כאילו, זה מדהים. שנה שלמה, שרפתם את המדינה, צעקתם דמוקרטיה, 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 צרחתם את הנשמה. אבל כשיש אדם שהוא חף מפשע, עד שלא הוכחה אשמתו, שכבר 20 יום בתנאי מעצר של השבק, לא ראה עורך דין במשך 8 ימים, זה אירוע מטורף, אבל זה מעיד בעיקר על הצביעות. על הצביעות של אותם אנשים שמה שמחפשים זה דבר אחד. הם מחפשים שלטון. זה מה שמעניין אותם. אתה מדברים הרבה על גיוס החרדים, מבטיח לך, כשהם יגיעו, הם הביאו להם דף חלק עם חתימה למטה ויגידו להם, בבקשה, תחתמו, תקבלו מה שאתם רוצים. גנץ אמר את זה כבר בזמנו. נכון, ויש פה, אבל יש לי דף, תכתבו מה שאתם רוצים. אבל יש פה אבל גדול. אם אותם אנשים חושבים שהדור שלי זה אותו דור שיגיש את הלחי השנייה, הוא ייתקל בדור של אמסטפים. אנחנו לא נהיה כמו ההורים שלנו, שהיו צריכים לקטט רגליהם כדי לקבל את הפנקס האדום, או לנסות ולהפעיל קשרים לא קשרים במקומות שבהם האליטה שימנה את חייה ודואגת לילדיה. זה לא יהיה יותר, חבר'ה, נגמר. האירוע הזה מאחורינו. אנחנו דור חדש, דור אינטליגנטי, דור ששירת, שמשרת, שלחם, שאוהב את המדינה הזאת, שימות בשבילה עוד 1,000 פעם. אבל, יש פה אבל גדול, השמנת כבר לא רק שלכם. אם הם חושבים שהם ישאירו את השמנת לילדיהם ונכדיהם וצאצאיהם, הם טועים טעות מרה. בית המשפט יהיה בית משפט שוויוני. מערכות הבריאות יהיו שוויוניות. מערכת הביטחון תייצג את כל... כן, אבל היה ובג"ץ אומר לך, זה לא יקרה, והוא יגיד לך. ואתה יודע, דיברנו על ראש הממשלה נתניהו ונבצרות, היועמ"שית דורשת לפטר את השר בן גביר. יושב ראש המפלגה שלך, וברמיזות גם שם לא יקרה. גם שם אנחנו נעשה את הפעולות. אני לפני שבוע וחצי העברתי חוק גירוש משפחות מחבלים. לי אמרו, בג"ץ יצטול לך את החוק. אז אני אומר לבג"ץ, אם אתם פוסלים לי את החוק, אתם נתקלים בי. אני לא מתכוון להרפות ידיי ולומר, מה תעשה? הפסדתי. יש לי תוכנית מפורטת מה לעשות, ביחד עם משפחות השכולות, ביחד עם הציבור שאכפת לו מהעם הזה. אני לא מתכוון לאשר פה עוד פעם שחיטה של תינוקות, ואונס של נשים, ושריפה של משפחות שלמות, וכפיתת אחים ורציחתם, הלא עוול בכפם. זה לא יקרה. או מחבלים שיחזרו לגור ליד אלה שהם פגעו בהם. אני את החובה שלי ממלא, ואם בג"ץ יחשוב שהוא יפסול את החוק שלי, הוא ייתקל במה שהעם חושב עליו. ואגב, זה כבר יצא לפועל. קודם כל, רפורמה משפטית. הרפורמה המשפטית לא מתחילה בחקיקה. היא מתחילה בעם, שמגיע לבג"ץ, ואומר, אתם לא תכניסו תינוקות מעזה כשמשפחת ביבס נמצאת שם. אתם לא תדברו למשפחתו של ווליד דקה ותקראו לו מנוח כשהוא עקר את עיניו של החייל משה תמם. זה לא יקרה יותר. זה לא יקרה יותר. הדור פה הוא דור חדש, הוא דור נשכני, הוא דור לא פרייר, הוא דור שמילא את כל החובות שלו כדין, וידרוש גם את הזכויות שלו כדת וכדין. לסיום, אתה אופטימי? אני אופטימי. אני אופטימי מאוד. כמה זמן זה ייקח? אני אופטימי מאוד, אני חושב... אז בממשלה הנוכחית זה יקרה? אני חושב שהשינוי כבר החל. הרכבת עזבה את הרציף. אני חושב שבסוף יש דברים שלא ניתן לעצור אותם, שהם כדרך הטבע, וגם אם ננסה, לא נצליח. אתה יודע, הילד ההולנדי עם האצבע בסכר, שנים רבות, יש איזושהי כתבה של מישהי מעיתון הארץ, לדעתי, שבאה ואמרה, מה, פעם זה היה פשוט. היה לי בא בבית המשפט, אני מראה עם הטלפון, והכל נפטר. הבן רוצה להיכנס לאקדמיה, אני מראה בטלפון, הכל נפטר. הילד הזה התעייף, הילד הזה כבר לא שמה. הסכר נפרץ, הדור החדש. אגב, רוב העם, אני מבטיח לך, 70% מהעם הזה הוא ימני. הוא מבין שאחרי 7 באוקטובר, מה שהיה או לא מה שיהיה, והוא מבין מה האויב ממתין, מה ממתין לנו בפתח עם האויב הזה, שהוא רוקם את התוכניות שלו, ולא כן. יאפשר לזה לקרות בפעם השנייה. אני לסיום רק חייב לומר לך מילה, כי אמנם דיברתי על זה, אבל לא ככה שאתה כאן באולפן. שפו על ה... באמת, יישר כוח גדול, נאמר כך, על העבודה שלך מול הסיפור של אוהדי מכבי תל אביב באמסטרדם. שתי. הייתי בקבוצות.
של הוואטסאפ של האוהדים, ראיתי את הפעילות הזאת במשך שעות, מה שעשית שם, וגם למחרת, עבודה באמת, אני יודע, גם דיברת איתי אישית, אמרת לי, זו התפקיד שלי, אבל עובדתית רק אתה עשית את זה. אני הייתי ער פשוט, זה. כן, היית ער פשוט, וגם אני הייתי ער בלילה, וראיתי את העבודה הזאת, והתחלנו לשנע אוהדים, אבל ראיתי בכלל את העבודה שלך, והחשיבות של הדברים, ובעיקר, בעיקר, למצוא קודם כל את אלה שמנותקי הקשר. זה היה חשש אמיתי שהם נכתב. וחייבים להגיד את הדברים האלה, הערכה רבה על מה שעשית. אז אם אנחנו במילים טובות, לומר מילה טובה לשר גדעון סער. נכון, נכון. שתיים בלילה, טלפונים, אני שולח לו את הכתובות של האנשים. נכון, הייתי גם עם השר גדעון סער בקשר בלילה, ושלחתי לו הודעות והחזיר. ואגב, גם אנשים טובים כמוכם, ופז אבו חצירה, שפשוט פתחו חמל, ושילבנו ידיים והצלנו את האחים שלנו, כי אנחנו אותו עם. מי שלא יודע, פז, כתב שלנו בחדשות 04-04.